שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים הקרובים אנחנו נפתור הרבה מאוד תרגילים שקשורים לבסיס ומימד, ונראה איך משתמשים בכל התיאוריה בשביל לפתור תרגילים. בואו נתחיל. אז תחילה אנחנו נזכר במשפטים שכבר ראינו. הנה הם עולים פה, ואנחנו נעבור עליהם לפני שנתחיל לפתור תרגילים. V הוא מרחב וקטורי ממימד N, אנחנו יודעים את המימד מראש, מעל איזשהו שדה F, אזי. כל קבוצה S ב-V שיש בה יותר מ-N וקטורים, היא תלויה לינארית. קבוצה S עם פחות מ-N וקטורים, לא פורסת. כל N וקטורים בלתי תלויים ב-V הם בסיס, כל N וקטורים הפורסים את V הם בסיס. אם W תת מרחב, אז מימדו קטן או שווה מהמימד של V, ושוויון אם ורק אם המרחבים שווים. ומשפט המימדים הראשון שאמר, שהמימד של U ועוד W, שני תתי מרחבים, המימד של הסכום שווה למימד של הראשון, ועוד המימד של השני, פחות מימד החיתוך. עכשיו אנחנו נראה תרגיל בסיסי, איך מחשבים בסיס ומימד לכל אחד מהמרחבים. אז בואו נתחיל. אנחנו ניקח בתור V להיות את R4X, פולינומים ממשיים, עם מקדמים ממשיים, ממעלה לכל היותר 4 ומשתנה X. U ו-W יהיו שני תתי מרחבים הנתונים הבאים. הנה U, U הוא הספן של מספר פולינומים, בואו רק נראה כמה יש לי פה, 1, 2, 3, 4 פולינומים, ו-W יהיה כל הפולינומים ב-V, המקיימים PI שווה 0. כלומר, אני רוצה את כל הפולינומים עם מקדמים ממשיים, ממעלה לכל היותר 4, שכאשר אני אציב בהם I, אני אקבל 0. שימו לב, המקדמים הם ממשיים. מותר לי להציב מספר מרוכב ולדרוש שיצא 0, אבל הפולינומים חייבים להיות ממשיים. למה? כי אנחנו נמצאים במרחב עם מקדמים ממשיים. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא בסיס ומימד ל-U, ל-W, לחיתוך ולסכום, לכל אחד מהמרחבים שמשתתפים בתיאוריה שראינו. אז הנה הפתרון. המרחב U מאוד פשוט, נתונה קבוצה פורסת שלו, לכן כל מה שנשאר לעשות זה לבדוק תלות. איך בודקים תלות עם פולינומים? לוקחים מקדמים, שמים במטריצה, מדרגים, ומזה אנחנו נקבל את הקבוצה הפורסת והבלתי תלויה. בואו נעשה את זה. הנה מטריצת המקדמים, למשל, 1 ועוד 2x ועוד 3x בשלישית ועוד x ברביעית, יהיה 1, 2, 0, כי x בריבוע איננו, 3, 1 וכן הלאה. זו מטריצת המקדמים של 4 הפולינומים, נדרג והנה מה קיבלנו. התאפסה לנו שורה, כלומר, מתוך 4 פולינומים, 3 הם בלתי תלויים. אז מה אנחנו מקבלים? בסיס ל-U, פורסים ובטל, יהיה 1 ועוד 2x ועוד 3x בשלישית ועוד x ברביעית, x ועוד x בשלישית, זה הפולינום 0, 1, 0, 1, 0, והפולינום 0, 0, 1, 0, 1 יהיה x בריבוע ועוד x ברביעית. וכמובן, המימד של U הוא 3, כי בבסיס יש 3 פולינומים. עכשיו נעבור למרחב W. את W נפתור בשתי דרכים שונות. אז בואו נתחיל. לוקחים את כל הפולינומים שמתאפסים בנקודה I, ב-x שווה ל-I. כלומר, בואו נתרגם. פולינום ב-R4X פירושו A ועוד BX ועוד CX בריבוע ועוד X בשלישית ועוד DX ברביעית. כך ש-PI שווה 0. מה המשמעות של זה? אנחנו רוצים להציב I ולקבל 0. אבל רגע, אם המקדמים הם ממשיים ואנחנו יודעים ש-I הוא שורש של הפולינום, מיידית, ראינו כבר בתיאוריה, שמינוס I גם הוא שורש, אז בעצם אוטומטית מתקיימים לי שני תנאים, גם I נותן 0 וגם מינוס I נותן 0. בואו נציב את שני התנאים ונראה מה נקבל. שואלים אותי מה היה קורה אם לא הייתי מציבה מינוס I. אם לא הייתי מציבה מינוס I, הייתי מקבלת רק תנאי אחד. אם אני אקבל רק תנאי אחד, יהיה לי קצת קשה להיפטר מהאיים שנמצאים פה, והייתי נכנסת לבעיה מאוד רצינית, כי לא היה לי את כל נתוני השאלה בשביל למצוא את A, B, C, D ו-E הממשיים שיקיימו את התנאי, ולכן מאוד חשוב לזכור, אם המקדמים ממשיים ויש שורש מרוכב, גם הצמוד שלו יהיה שורש מאותו ריבוי.
וזה משפט שאנחנו משתמשים בו כאן. אז מה אני עושה? מחברת את שתי המשוואות, והנה מה אני מקבלת. המשוואה השנייה, חיברתי לה את הראשונה, ואז מה קיבלנו? A הפך ל2A, IB מינוס IB נפל, C ו-C עם סימן מינוס הפך למינוס 2C, ID ו-ID סימנים מנגדיים ולכן נפל, E ו-E מופיע פעמיים ועוד 2E. עכשיו אני לוקחת את המשוואות האלה, אני מבודדת מכאן את A, השתיים מצטמצם, A יהיה שווה ל-C מינוס E. הנה, A שווה ל-C מינוס E, המשוואה למעלה לא נגעתי בה. עכשיו את A שווה C מינוס E אני אציב למעלה. אני מצפה שכל העין יצטמצמו, כי אני אמורה לקבל בסוף פולינומים מקדמים ממשיים. אז הנה, ברגע שאתם מציבים C מינוס E במקום A, מקבלים C מינוס E ועוד IB מינוס C מינוס ID ועוד E. C ו-C יצטמצם, כבר סימנתי לכם. מינוס E עם פלוס E מצטמצם, סימנתי עם קו לכיוון השני, ומה נשארנו? IB מינוס ID. בואו נכתוב את זה. ה-I מצטמצם כי הוא נמצא גם ב-B וגם ב-D. תעבירו אגפים, תקבלו B שווה ל-D, ובמשוואה הראשונה כבר ראינו A שווה ל-C מינוס E. אז שימו לב, ברגע שהצבתי את שני התנאים שנובעים מהעובדה ש-I שווה 0 וגם מינוס I שווה 0, מיידית קיבלתי משוואות לגבי B ו-D ו-A ו-CE, את כל הקשר בין המקדמים, והכל כאן ממשי. I לא משחק תפקיד. לו היינו שוכחים את התנאי השני, לא היינו מצליחים להגיע למקדמים ממשיים. אז עכשיו אני כבר יודעת מה לעשות. אם אני רוצה שהפולינום שלי ב-R4X יקיים את התנאי PI שווה 0, מיידית יקיים את התנאי P מינוס I שווה 0, וזה אומר שהמקדמים יקיימו את התנאי הזה. B שווה D, כלומר מקדם X יהיה שווה למקדם X בשלישית, ו-A שווה C מינוס E, כלומר מקדם חופשי יהיה שווה למקדם X בריבוע, פחות מקדם X ברביעית. אני מציבה את זה, והנה מה אני מקבלת. ברגע שהצבנו את A ואת B, קיבלנו את הצירוף של איבר כללי ב-W. מה עושים עכשיו? אם יש לי איבר כללי, כרגיל, מוציאים סקלרים החוצה. הוצאתי C, הוצאתי E, הוצאתי B, וקיבלתי 3 פולינומים שפורסים לי את W. 3 הפורסים הם בלתי תלויים. איך אני יודעת מיידית שהם בלתי תלויים בלי לשים במטריצה ולדרג? זוכרים, בפולינומים אמרנו, אם במקרה המעלות שלהם שונות, הם בוודאות יהיו בלתי תלויים. בואו נראה מה המעלות שלהם. מעלה שנייה, מעלה רביעית, מעלה שלישית. זהו, יש לי 3 פולינומים ממעלות שונות, ולכן הם בוודאות בלתי תלויים, ואני חוסכת לעצמי לבדוק תלות. זהו, הבסיס אם כך שמצאנו עבור W הוא 1 ועוד X בריבוע, מינוס 1 ועוד X ברביעית, X ועוד X בשלישית. המימד כמובן הוא 3, כי בבסיס יש 3 פולינומים. ואתם יכולים לבדוק לעצמכם רק לרגע, בשביל לשים לב שהדברים נכונים. תציבו בכל הפולינומים האלה את I ואת מינוס I, ותראו שאכן יוצא שם 0. בואו נראה עכשיו איך אפשר למצוא את W בדרך אחרת. שוב, מי היה W? אני יודעת ש-I הוא שורש, אוטומטית גם מינוס I הוא שורש. אי אפשר היה לפתור נכון את השאלה, בלי לקחת בחשבון ש-I ומינוס I שניהם שורשים. אז מה אני יודעת? ש-X מינוס I הוא גורם ו-X פלוס I הוא גורם ב-C. אם אני אפתח סוגריים, מה אני אקבל? ש-X בריבוע ועוד 1 הוא גורם של הפולינום. אם I הוא שורש ומינוס I הוא שורש, הפולינום חייב להתחלק ללא שארית ב-X בריבוע ועוד 1. אם כך, בואו נראה איך נראה פולינום ש-I ומינוס I שורשים שלו. אז PI שווה 0 גורר שהפולינום שלי הוא X בריבוע ועוד 1 כפול משהו. מה זה המשהו הזה? אני רוצה לקבל פולינום ממעלה לכל היותר 4. ב-X בריבוע כבר יש לי מעלה שנייה, ולכן אני צריכה לכפול באיזשהו פולינום ממעלה לכל היותר 2. יכול להיות שזה פחות מ-2,
ולכן אני כותבת a ועוד bx ועוד cx בריבוע. זה איזשהו פולינום כללי ממעלה 2. כשאנחנו נכפול את שני אלה ביחד, מה נקבל? נקבל פולינום ממעלה לכל היותר 4, x בריבוע עם x בריבוע ייתן לי מעלה רביעית, לכל היותר 4. מובטח לי ש-x בריבוע ועוד 1 יהיה גורם של הפולינום, ולכן מובטח לי שאם אני אציב i או מינוס i, אני בוודאות אקבל 0. זהו, עכשיו אני יודעת איך זה אמור להיראות בצורה הזו. לכן כל שנשאר לי לעשות, לפתוח פה סוגריים, לקבל איבר כללי ולהוציא סקלרי. הנה, פתחנו סוגריים, מקבלים ax בריבוע ועוד bx בשלישית ועוד cx ברביעית ועוד a ועוד bx ועוד cx בריבוע. נוציא a, b ו-c סקלרים החוצה ונקבל a כפול x בריבוע ועוד 1 ועוד b כפול x בשלישית ועוד x ועוד c כפול x ברביעית ועוד x בריבוע. קיבלתי 3 פורסים. שוב, הם בלתי תלויים בגלל מעלות שונות. מעלה שנייה, מעלה שלישית, מעלה רביעית, ולכן הם בלתי תלויים לינארית, ולכן מהווים בסיס. אם כך, בסיס ל-W, x בריבוע ועוד 1, x בשלישית ועוד x, x ברביעית ועוד x בריבוע, והמימד כמובן 3. מן הסתם, לא קיבלנו תוצאה אחרת, רק אולי קיבלנו בסיס אחר. לא משנה. ברגע שיש לי קבוצה פורסת ובטל, תהיה בסיס. זהו, עכשיו עוברים לחיתוך. איך נמצא בסיס ומימד לחיתוך? U נתון באמצעות קבוצה פורסת, אז אני לא יודעת מה התנאים שלו. אתה רוצה לדעת איך אפשר למצוא את התנאים, לחיות במרחב U שתנאיו, התנאים שלו לא ידועים, רק ידועה קבוצה פורסת? אל תדאג, אנחנו נעשה את זה בשיעור אחר, לא בשיעור הזה. אבל גם אל הבעיה הזו נתייחס בהמשך. כרגע אני לא צריכה, כי עבור W כבר יש לי תנאים, ולכן אני אוכל לקחת את האיבר הכללי של U ולאלץ עליו את התנאים של W. הבעיה כמובן תצוץ כשלא יהיו לי תנאים לא ב-U ולא ב-W, אבל כמו שאמרתי לכדו למדה, בבעיה הזו נטפל בהמשך. כרגע אני יודעת מה התנאים של W. כבר ראינו, כל פולינום ב-R4X שמקיים PI שווה 0, חייב לקיים את התנאים הבאים. איזשהו פולינום ממעלה לכל היותר 4, כאשר A שווה ל-C מינוס E, B שווה ל-D. מה המשמעות של התנאים האלה? A, מקדם חופשי, שווה ל-C מינוס E, שווה למקדם X בריבוע, פחות מקדם X ברביעית. B שווה D פירושו, מקדם X שווה למקדם X בשלישית. אלו הם התנאים לחיות ב-W. זה מה שצריך להתקיים, איפה? ב-U, כדי לקבל שאיבר של U נמצא גם ב-W. אז בואו ניקח איבר כללי של U, איך מקבלים אותו? צירוף לינארי של איברי הבסיס שמצאנו בסעיף הקודם. הנה, בסיס של U היה 3 הפולינומים האלה. בואו ניקח צירוף לינארי שלהם, ושימו לב, אני אשתמש עכשיו באותיות אחרות, לא ב-ABC, שאני לא אתבלבל. מה זה ה-A שנמצא כאן, וה-A שימצא כאן, זה לא אותו A. כאן A הוא המקדם החופשי. מה יהיה כאן A? אם הייתי בוחרת ב-A, הוא היה המקדם של הפולינום הזה. זה מבלבל, ולכן להשתמש באותיות שונות. הנה, אני בוחרת אלפא עבור הראשון, בטא עבור השני וגמא עבור השלישי. והנה צירוף לינארי של איברי בסיס של U. עכשיו אני רוצה לזהות את המקדמים כדי לאלץ את התנאי. אני צריכה לדעת מיהו המקדם החופשי כדי לאלץ אותו להיות מקדם X בריבוע פחות מקדם X ברביעית. אני צריכה לזהות את מקדם X, שזה B, כדי להשוות אותו למקדם של X בשלישית, שזה D. ולכן מה אני עושה? אני אוציא, במקום שאלפא, בטא וגמא יהיו מחוץ לסוגריים, אני אדאג לזה שאחד, X בריבוע וכן הלאה יהיו מחוץ לסוגריים, ואז אני אוכל לזהות את המקדמים. בואו נעשה את זה. בבקשה. אלפא כפול 1, זה המקדם החופשי. המקדם של X יהיה 2 אלפא ועוד בטא. המקדם של X בריבוע יצא גמא. המקדם של X בשלישית יצא 3 אלפא ועוד בטא, והמקדם של X ברביעית יצא אלפא ועוד גמא. פשוט להוציא את ה-X'ים מחוץ לסוגריים במקום את האלפות. עכשיו נאלץ את התנאים.
אז כאמור, התנאי הראשון, A שווה ל-C מינוס E. חופשי שווה מקדם x בריבוע פחות מקדם x ברביעית. בואו נרשום את זה. הנה, מקדם חופשי, אלפא, שווה למקדם x בריבוע, שזה גמא, פחות מקדם x ברביעית, פחות אלפא ועוד גמא. פחות אלפא ועוד גמא. בואו עכשיו נעשה את המקדם, את התנאי השני, b, מקדם x, מי זה מקדם x? שני אלפא ועוד בטא. צריך להיות שווה ל-d. d מקדם x בשלישית. צריך להיות שווה ל-3 אלפא ועוד בטא. בואו נכתוב גם את זה. שני אלפא ועוד בטא, שני אלפא ועוד בטא, שווה 3 אלפא ועוד בטא. זהו, קיבלנו שתי משוואות עם 3 נעלמים. בואו נפתור. אגב, שימו לב, אנחנו כבר יכולים לדעת, אם יש לי 2 משוואות ו3 נעלמים, יהיו לי אינסוף פתרונות. זה אומר שהחיתוך לא יוצא 0. הנה, תסתכלו במשוואה הראשונה. גמא ומינוס גמא נופל, קיבלנו אלפא שווה מינוס אלפא, נובע אלפא שווה 0. מה יוצא במשוואה השנייה? בטא נופל, יש לי בטא באגף ימין, בטא באגף שמאל, נופל. קיבלנו 2 אלפא שווה 3 אלפא. גם במשוואה השנייה, מה יצא לנו? אלפא שווה 0. אם כך, כדי שאיבר כללי של U, הנה הוא, יקיים את התנאי של W, האלפא בטא גמא שפה לא יכולים להיות מה שאני רוצה. למה? כי קיבלתי פה שאלפא חייב להיות שווה ל-0. האיבר הזה חייב להתאפס. בואו נכתוב את זה. כלומר, מה שקיבלתי כאן כתשובה, אני מציבה חזרה באיבר הכללי של U. מזל ששמנו אותיות שונות. אני קיבלתי אלפא שווה 0, יש רק מקום אחד שאפשר להציב בו את אלפא. הנה, כאן. כי פה, באיבר הזה, אין לי אלפא, יש לי A. ולכן אני יודעת בדיוק מה לעשות עם התוצאה ואיפה להציב אותה. אז הנה, איך זה ייראה. אלפא כפול הראשון, ועוד בטא כפול השני, ועוד גמא כפול השלישי. נציב את התנאים שקיבלנו, במקרה הזה רק אלפא שווה 0. יכולתי לקבל כל מיני דברים, למשל, אלפא שווה 0 ובטא שווה גמא. אלפא שווה לבטא ועוד גמא. כל תנאי שהייתי מקבלת, הייתי מציבה אותו חזרה לפה. זה יכריח את האיבר הכללי של U, לקיים את התנאי של W. אז הנה אנחנו מציבים, 0 כפול הראשון, כל החלק הזה ייעלם לו, בטא כפול x ועוד x בשלישית, ועוד גמא כפול x בריבוע ועוד x ברביעית, וזה מה שיוצא בסוף. אם כך, קיבלנו ש-U חיתוך W נפרס על ידי שני פולינומים, x ועוד x בשלישית, x בריבוע ועוד x ברביעית. הם גם בלתי תלויים. למה? כל מיני דרכים להסתכל על זה, כי הפעם יש לי רק 2. אני יכולה להגיד מעלות שונות, מעלה שלישית, מעלה רביעית. אני יכולה להגיד שהם לא פרופורציונליים, אי אפשר לכפול בסקלר את x ועוד x בשלישית ולקבל את x בריבוע ועוד x ברביעית. במקרה הזה, בגלל שמדובר בשני פולינומים, יש לי כל מיני דרכים להצדיק שהקבוצה בלתי תלויה. אבל לא לשכוח, חייבים להצדיק. זהו, קיבלתי אם כך. בסיס לחיתוך זה שני הפולינומים שלנו, וכמובן המימד יצא 2. למה? כי בקבוצה, בבסיס, יש שני פולינומים. עכשיו אנחנו עוברים למרחב הסכום, U ועוד W. דבר ראשון, כדאי לבדוק למה שווה מימד הסכום. שלא נתבלבל בהמשך ושנדע למה אנחנו צופים לקבל. איך אפשר לדעת? לפי משפט המימדים הראשון. בואו נזכר במשפט. המשפט אומר שהמימד של U ועוד W שווה למימד של U ועוד המימד של W פחות מימד החיתוך. U גילינו ממימד 3, W גילינו ממימד 3 והחיתוך ממימד 2. מקבלים 3 ועוד 3 פחות 2 זה 4. שימו לב, המימד של המרחב כולו R4X הוא 5. אם כך, מרחב הסכום הוא לא המרחב כולו. לכן אנחנו חייבים לעבוד ולמצוא בסיס. יש לי מימד, 4. עדיין אני צריכה בסיס, אני צריכה למצוא 4 פורסים שהם בלתי תלויים. בואו נחפש אותם. איך נמצא בסיס? אנחנו זוכרים את המשפט שאומר,
ייחוד הבסיסים של U ו-W ייתנו לי קבוצה פורסת למרחב U ועוד W. בואו נסתכל, מה היו הבסיסים שמצאנו? בסיס ל-W היו שלושת הפולינומים האלה, בסיס ל-U היו שלושת הפולינומים האלה. עכשיו אני צריכה לרשום קבוצה עם כל ששת הפולינומים. אבל אני שמה לב כבר שיש לי במקרה, זה לא תמיד קורה, הפעם קצת הרווחנו. למה? אני רואה שבבסיס של W ובבסיס של U יש לי פולינום אחד משותף. אני אוכל לרשום אותו רק פעם אחת. אז מראש, במקום 5, במקום 6, כבר יש לי רק 5. אבל אני יודעת כמה אני צריכים להישאר, 4, גילינו שם מימד הוא 4. את מי אני אזרוק? את זה אני כבר לא יודעת. לא נורא, אנחנו נשים את הכל במטריצה, נדרג ונוכל לקבל בסיס. אז הנה, נאחד את הבסיסים, נקבל את 5 הפולינומים האלה, והם נבנה מטריצה עם 5 שורות, ונקבל. הנה 5 השורות, צריך לדרג, מזל שנשארנו רק עם 5. אם לא היינו יכולים להשמיט מראש את X ועוד X בשלישית, הייתה לי פה עוד שורה, והיה צריך לדרג מטריצה עם 6 שורות. לכן, לפעמים אם אפשר, רואים משהו קטן בעין, אפשר להסתדר בלי זה ולקצר קצת את החשבונות. אז אם כך, לקחנו את המטריצה, דרגנו, אכן קיבלנו מטריצה מדרגה 4. זה מה שציפינו לקבל. אם היינו עושים טעות ומקבלים פה 5, או מקבלים 3, היינו יודעים שטעינו. קיבלנו בדיוק 4, כמו שציפינו לקבל, ולכן 4 השורות הראשונות השונות מ-0, הן מייצגות בסיס למרחב הסכום. בואו נראה מה יוצא מזה. בסיס לסכום יוצא 1 ועוד x בריבוע, מפה, x ועוד x בשלישית מפה. מה עוד יש לנו? x בריבוע ועוד x ברביעית מפה, ו-x בשלישית ועוד 2x ברביעית מלמעלה, מהשורה האחרונה. זהו, והמימד, טוב, זה כבר אמרנו שהוא 4, אנחנו לא צריכים להגיד את זה שוב. זהו חברים, סיימנו הפעם, בשיעורים הבאים נמשיך לפתור תרגילים, כי המלאכה פה עוד רבה, ונמשיך את זה בשיעורים הבאים. תודה רבה לכם.